השבוע בסדר חברתי. נטיות ט"ו בשבט בכפר כוסרה. יש פה מאבק עם ההתנחלות הזאת, ואנחנו אומרים שאנחנו לא מבטרים. שוברת את הטאבו, אביר חדד על פגיעה מינית בנשים ערביות. צו לפי הצו, כאמל, אני כאמל בן כל שיר. איך מציג מעריב את חבר הכנסת אבו ערר? משרד התחבורה מפקיר את בטיחות התינוקות. כי כדי לסגור את העגלה לפעמים צריך קודם כל להשתמש בשתי ידיים. ואין לי שתי ידיים, כי יד אחת תפוסה עם התינוק. להחזיק תינוק ביד אחת בכל מקרה זה לא בטיחותי. נתן בלנק נשפט למאסר חמישי ברצף, משמרות התמיכה ממשיכות. אני ממש רואה כאילו דברים שלא הייתי מאמין שיכולים לקרות במדינה דמוקרטית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לכבוד ט"ו בשבט שחל בסוף השבוע שעבר, נטעו עשרות פעילות ופעילים עצי זית בכפר הפלסטיני כוסרה. בדומה לכפרים אחרים, גם הכפר כוסרה סובל מהתנכלויות תכופות מצד שכניו המתנחלים, הרואים בהשחטת עצי פלסטינים שליחות לאומית ודתית. נטיעת העצים בכפר, שאורגנה על ידי רבנים למען זכויות האדם, מבטאת גישה יהודית אחרת. סלאם אל-אג'ל גסת זיתון סגירה. إنني أزرعك اليوم تعبيراً عن دعمي لأهالي كسرى وتضامني معهم. إنني أؤمن بحق الحياة لكل مخلوقات ونبات والنبات على وجه الأرض. إنني أمد يدي لأهلي بدافع الأخوة ومحبة السلام كما هو مكتوب واخترت الحياة. חשוב לי להיות פה לתקן מה שהיה פה פעם הקודמת ועקרו פה עצים. עקרו פה עצים ששתלנו אחרי שעקרו קודם. יש פה מאבק עם ההתנחלות הזאת ואנחנו אומרים שאנחנו לא מבטרים. מי שאומר שאוהב את האדמה הזאת לא יכול לבוא ולעקור ממנה עצי זית. זה מנוגד, זה אוקסימורון מטורף. אתה אוהב את האדמה, אתה צריך לתת לה לפרוח, אתה צריך לתת לה ללבלב, אתה צריך לתת לה להניב פרי. יש יהודים ויש יהודים. בשבוע שעבר, עם הגשת כתב האישום נגד הצעירה מתל שבע, החשודה ברצח בן זוגה, צף מחדש העיסוק בנושא אלימות ופגיעה מינית כלפי נשים בחברה הערבית. השיח בנושא זה לרוב מושתק מחשש לשלומה של הנתקפת. מציאות אבסורדית זו נחשפת בסרט דומה, בובות בעברית, שהוקרן לאחרונה ביפו, ומנסה להציג את סיפורן הטרגי של נשים ערביות שעברו פגיעה מינית בחייהן. תקלה לאחר לחצב לפי החצב כאמל, יעני כאמל בן כל שי, כמן ג'סדי, כמן ג'נסי, כמן, יעני כל שי. ظهرت الاعداد الجنسيه موجوده بكل مكان وبكل محل بالعالم الفرق بس بين مجتمعنا العربي وبين مجتمعات ثانيه انه احنا بنحكيش عن هاي الظاهره وعن هذا الموضوع وانه في تابو على الموضوع هذا وما بنحكى عنه وعشان هيك الفيلم اجى عشان يفتح الموضوع ويصير الناس تحكي عنه أنا المزبوط كتير متفاجئة من ردود الفعل للفيلم الكل بحب الفيلم كتير والفيلم عم بيعرض بمحلات كتير ما كنتش متوقع أنه يعرض فيها عم بيعرض كمان بكرة عربية بأماكن زي كفر قاسم الطيبة הכנסת החדשה מאופיינת בריבוי של ח"כים חדשים. כדי שנכיר אותם, עסקה התקשורת רבות בחשיפתם. ארוחות בוקר משותפות, ראיונות היכרות ובירות על הבר. השבוע בחר עיתון מעריב להציג לנו בדרך אקזוטית ומשעשעת את חבר הכנסת הטרי טלב אבו ערר ממפלגת רע"מ תע"ל. הכתבה שיתפה את הקורא בבעיה יוצאת הדופן של חבר הכנסת שנאלץ לדברי העיתון לבחור את מי משתי נשותיו יביא לטקס ההשבעה בכנסת. אבו ערר, שהתקשורת התעלמה ממנו עד כה, זכה סוף סוף לסיקור עיתונאי, אך זה הצטמצם לכדי כתבה שטחית העוסקת בעיקר במצבו המשפחתי עם אמירת אגב לגבי עברו המקצועי. כל זאת תחת כותרת צהובה המתייחסת רק לסוגיית הזוגיות הכפולה.
הציבור צריך לדעת מה עמדותיו ומה תרומתו של חבר כנסת נכנס בפן המקצועי. היינו מצפים מהתקשורת כי סוגיית הזוגיות השנויה במחלוקת תקבל התייחסות ראויה תוך שאלת השאלות הנכונות, וכי לא תהפוך לקוריוז. אלפי תינוקות והוריהם נוסעים מדי יום בתחבורה הציבורית. לא רק שאינם מקבלים הנחיות בטיחות ברורות מהרשויות, אלא אף מסכנים את חיי ילדיהם כאשר הם מצייתים להוראות נהגי האוטובוס ומוציאים אותם מהעגלה. על מחיר הבטיחות בתחבורה הציבורית בכתבה הבאה. בשנים האחרונות מנסה משרד התחבורה לשווק לנו כי התחבורה הציבורית נגישה לכולם. אך האם התחבורה הציבורית ערוכה להסיע בבטחה את כל סוגי הנוסעים הזקוקים לה? קודם כל שצריך לשלם פעמיים, גם על עצמי וגם על העגלה עם התינוק בתוכה. בכלל זה די מסורבל, האוטובוסים, הכניסה לאוטובוסים היא גבוהה וצריך לתמרן את זה מכל מיני כיוונים. לפעמים יש אנשים שעוזרים, לפעמים אין. לפעמים הנהגים יותר סבלניים, לפעמים פחות. מקפלת, נכון? לא. צפיפות, עלויות הנסיעה והיעדר נגישות מאלצות הורים רבים לקפל את העגלה במהלך הנסיעה ולהחזיק את התינוק בידיים, דבר שמסכן מאוד את בטיחותו. כי כדי לסגור את העגלה לפעמים צריך קודם כל להשתמש בשתי ידיים, ואין לי שתי ידיים כי יד אחת תפוסה עם התינוק. להחזיק תינוק ביד אחת בכל מקרה זה לא בטיחותי, על אחת כמה וכמה באוטובוס נוסע. הורה שעולה עם הילד ויושב איתו במושב רגיל, מדובר בנסיעה לא בטיחותית. מדובר בנסיעה שאם האוטובוס בולם באופן פתאומי, מאיץ באופן פתאומי או מעורב בתאונה, לא בטוח שההורה יוכל לאחוז היטב את הילד שנמצא על ברכיו או בצורה אחרת שהוא אוחז בו. מבדיקה שערכנו, למשרד התחבורה ולרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, אין הנחיות להורים לגבי הסעת תינוקות בתחבורה הציבורית. בתגובה לפנייתנו, הם הציעו כי ההורה יישב באוטובוס נגד כיוון הנסיעה, כשהתינוק יושב על הברכיים, וזאת בניגוד מוחלט לעמדתו של מומחי הבטיחות. תינוק בעגלה זו אופציה חיובית, זו אופציה טובה יותר להבטיח את שלמו במהלך תאונה לא עלינו, או במהלך מקרה של עצירה או בלימה פתאומית, מאחר שבעגלה למעשה התינוק מרוסן ומעוגן. אבל חייבים לציין במקרה כזה שהעגלה עצמה צריכה להיות מעוגנת באוטובוס. בניגוד לתשדיר של משרד התחבורה, המציאות בשטח מעט שונה. מאיה מתכוונת לשלוף את התינוק כדי לקפל את העגלה בהתאם להנחיית הנהג. ואז, תוך שניות, הגיע הברקס. אני מאוד נסערת כי באמצע הנסיעה האוטובוס בלם בפתאומיות. אני לא רוצה בכלל לחשוב מה היה קורה אם הוא לא היה בתוך העגלה באותו רגע, אם אני הייתי נופלת עם הגוף שלי עליו או שהוא היה נשמט לי מהידיים או משהו כזה. הורים רבים מקפלים את העגלה ומסכנים את חיי ילדיהם כדי לחסוך כסף. נראה כי 6.60 שקלים הם סכום קטן. אך הורה שצריך להסיע את בנו לפעוטון מדי יום יוציא 79 שקלים בשבוע, שהם 340 בחודש, או אם תרצו מעל 3,000 שקלים בשנה, אחרי ניקוי חגים וחופשים. לא פלא אם כך שאחת הדרישות של המחאה החברתית בקיץ 2011 הייתה ביטול התשלום בגין עגלת תינוק באוטובוס. דורשים להפסיק לשלם על עגלה באוטובוס! לא 50%! לא 30%! לא משלמות על עגלה באוטובוס! ברגע שאני עולה לאוטובוס אני בדילמה באמת אם לקפל את העגלה או להשאיר אותה כמו שהיא. באמת כי זה מרגיש שזה כסף שזה הולך סתם על... סתם. על העגלה. כאילו, אנשים אחרים עולים עם עגלות שוק ועם דברים אחרים שתופסים מקום והם לא משלמים שום דבר. כאשר מדובר בהסעת תינוקות ברכב הפרטי, המדינה מגלה עניין רב ואף אוכפת את הנושא ברצינות. אך כשמדובר בהסעת תינוקות בתחבורה הציבורית, הנושא פחות מעניין אותה, למרות שהוא באחריותה, ומשאירה את הנושא להחלטת ההורה ובהתאם ליכולתו הכספית. האם לא הגיע הזמן לקבוע תקנה שמחייבת את ההורה להסיע את התינוק רק בעגלה, ולפתור אותה מהתשלום? משרד התחבורה סירב להתראיין לכתבה ומסר את תגובתו בכתב. בתגובה נאמר בין היתר כי הענקת פטור מתשלום על עגלות תינוק אינה עומדת על הפרק.
אם אתם מתכננים להביא תינוק לעולם, קחו בחשבון שבטיחותו אינה בראש מעייניו של משרד התחבורה. בשבוע שעבר נשפט סרבן הגיוס נתן בלנק לתקופת כליה חמישית ורצופה. בלנק שב והצהיר שהוא מסרב לשרת בצבא כיבוש ונשפט ל-20 יום נוספים. בתקופת מאסרו החמישית הוא משלים 79 יום בכלא 6. הנה דברים שאמר בלנק בנובמבר האחרון כשהגיע לתמוך במוריאל רוטמן, סרבן גיוס נוסף. אני כאן לתמוך במוריאל שהוא עכשיו בכלא בגלל שאני עוד כמה זמן יהיה גם באותו מצב. אני מקווה שזה אולי יהיה פתח לעוד אנשים שיכולו ליצור שינוי בקבוצה. אני ממש רואה כאילו דברים שלא הייתי מאמין שיכולים לקרות במדינה דמוקרטית. אני חושב שהמדינה איבדה את הדרך שלה בהמון מובנים ושצריך לשים את הרגל, לעצור את זה עכשיו. ביום שבת, 2 בפברואר, תקיים תנועת יש גבול משמרת תמיכה נוספת בבלנק מול כלא 6. הסעות יצאו מרכבת מרכז בתל אביב ומבנייני האומה בירושלים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.